אני מבין שיש נציגות של משפחות החטופים, כבר חלק אינטגרלי. אני כבר מייחל ליום שאתם תהיו חלק אינטגרלי כאן, אבל עם חיוך ועם אחרי שכולם בעזרת השם יחזרו. אז בבקשה, תחליטו ביניכם אחד או שניים או שלושה. נשמח שלושתנו, אני מאמין. בסדר גמור. לא, פשוט לא יודע איפה לתחם את זה. אז... בבקשה. אז כמו שיעקב אמר, אני פוגש אותו כבר הרבה פה. ואני בא בבקשה... כן, רק תציג את עצמך. שמי דקל ליפשיץ, אני הנכד של עודד ליפשיץ, ויוכבד ליפשיץ החזרה. עודד עדיין חטוף. עודד עם בעיות לחץ דם קשות, זקוק לתרופות. בגיל 83. נחטף מניר עוז. וכרגע כבר 108 ימים נמק בעזה. הוועדה הזאת זאת ועדה שאני בטוח ב-100% שכל בן אדם שיושב פה זה בן אדם שיושב מול טבלאות יום יום, שמסתכל 50 ו-100 שנה קדימה איך הכדור הזה הולך להיראות. מה הולך להיות פה? או שאנחנו נחיה בסביבה בערימת פלסטיק אחת גדולה, או שאנחנו נעשה משהו, אנחנו נדאג שהכדור הזה יוכל להמשיך להתנהל, כדי שאני והילדים שלי וכן הלאה נוכל להתקיים פה. יש פגע חברתי מאוד גדול שבכותרת חטופים, שגם בטבלאות האלה צריך להיחלל. שגם ב-50-100 שנה הקרובות אנחנו נסתכל אחורה ונבין בסביבת מה אנחנו חיים. וכשאני מדבר בסביבה, אני לא מדבר מעבר לגבולות. אני מדבר בתוך הגבולות. אני מדבר עם מי אנחנו יושבים. האנשים שיושבים פה בשולחן. אנשים שאכפת להם. שרוצים עתיד טוב יותר. אין לנו עתיד טוב יותר בלי שהם יחזרו. אין לנו אופציה לשבת, לדבר, לסמוך על זה שמהשולחנות האלה יצא עתיד טוב יותר למדינה הזאת, אם אנחנו לא נחזיר אותם הביתה. אם אפילו את החובה הבסיסית לא ביצענו. שזה מעבר למחדל שאפו בשביעי. אנחנו צריכים לפתוח את הראש שלנו, לא לחשוב כמו בשישי, ולהבין שבדיוק כמו שכל דבר קטן, שכל האנשים שיושבים פה עושים, ולהעביר חוק פיקדון שאולי יגרום לכך שנוכל למחזר יותר ולהציל את הכדור הזה ממה שצופה לו, אז כל דבר קטן שאתם יכולים לעשות, ולגשת לבן אדם שאתם מכירים, ומקורב שמכיר מקורב שמכיר מקורב, שאולי ידבר עם הבן אדם הנכון וידאג שהפעם הבאה לא תהיה לו, ושיגידו לעסקה כן, ושיחזירו אותם כבר הביתה, זה הדבר הקטן שבדיוק אותו אתם רוצים לעשות פה, אתם יכולים לעשות בשביל העם הזה. ואני לא מדבר בשביל עצמי, אני מדבר בשביל כולם. כולנו צריכים אותם בבית. אתם, הילדים שלכם, ההורים שלכם, כולם. זה יראה לנו מי האנשים שחיים בקרבנו, זה יראה לנו בסביבת איזה גבולות אנחנו רוצים לחיות, וזה מה שהביא לנו עתיד טוב יותר. שנוכל לסמוך על אנשים סביב השולחנות הללו, שנוכל להרגיש שיש לנו גב. בבקשה ממכם, תעשו את הדבר שמרגיש לכם הכי מינימלי, הכי קטן, ותדחפו לזה שהם יהיו פה כבר. ושנוכל באמת להתעסק בזה שב-50-100 שנה הקרובות, אנחנו גם לא נחיה בים מפלסטיק. תודה. תודה רבה. בבקשה. בוקר. קוראים לי איתי סיגל. אני אחיין של קית סיגל ואביבה סיגל. אביבה חזרה ביום ה-51. סליחה אם אני לא אדבר הכי ברור. אני קצת עייף. אני ישנתי היום ברחוב עזה.
ישנתי שמה עם עוד נציגי משפחות במטרה לצאת עם צעקה ברורה וברורה יותר שהזמן שלהם אזל. כל יום שעובר עוד חלק מהגוף שלהם, עוד חלק מהנשמה שלהם נשארת בעזה. אני חייב להגיד שהייתי בכמה וכמה ועדות, ובתור איש טבע, סביבה, מתעסק בחקלאות וקיימות, אני שמח לראות שהחדר הזה זה החדר הכי מלא שראיתי עד כה. זה אומר לי שיש פה אנשים ערכיים, גם בגלל הנושא שבו הם מתעסקים בו, וגם זה החדר שפנו אלינו הכי הרבה אנשים להציג את עצמם, להגיד להם שהם איתנו, וזה מרגש. וכמו שהרבה מהאנשים שנמצאים פה מתעסקים בענייני סביבה, ולפי מה שהבנתי ממשרד להגנת הסביבה, כל מי שמתעסק בשינוי אקלים. נמצא כאן גם ראש עיריית שדרות, שכולנו מחזקים את ידיו כמובן. תושבים מאוד חזקים שסובלים כבר שנים מטילים, דברים שאני לא מבין איך הממשלה שלנו מסכימה לקבל אותם. רוב המשפחה שלי, קית ואביבה עם כפר עזה, גידלו ילדים מדהימים, שם מעל 42 שנה, כל הילדים חוץ מאחד עזבו. כי אי אפשר לגור שם כבר. זהו, סיר לחץ התפוצץ. בן כמה הדוד שלך? סליחה? בן כמה הוא? הוא 64. מה שהתחלתי להגיד זה כמו שהאנשים שמתעסקים פה בסביבה יודעים שהשעון מתקתק, וכל יום שעובר, כל אחוז פחמן דו חמצני נוסף שעולה וכל גז אחר, אנחנו לא נוכל לקחת את הזמן לאחור. השעון של דוד שלי ושאר החטופים מתחיל להאזל. זה לא יעזור אם יחזירו אותם מחר, מחרתיים ועוד שבועיים, כי כל יום שעובר עוד חלק מהם נשאר שם. והממשלה חייבת לעשות הכל והכל, והיא חייבת לוותר על דברים בשביל להחזיר אותם בחיים ושלמים וכמה שיותר מהר, כי הזמן אזל. אז אני מבקש מכם שתלחצו על חברי הממשלה, על חברי הקבינט, להיות אמיצים ולקחת יוזמה ולהחזיר את החטופים הביתה. שלמים ובריאים, עכשיו. תודה. תודה. בבקשה. אני בדודה של אביתר דוד, בן 23, שנחטף מפסטיבל הנובה, מסיבה שאני חוזרת ומזכירה שאושרה על ידי פיקוד העורף ועל ידי פיקוד הרום. אני לא אעריך בדברים, אבל אגיד שאיכשהו יצא שגם אני כאן מתחום הסביבה, לומדת פה בירושלים, מדעי כדור הארץ והסביבה, והייתי רוצה לברך על זה שהחדר פה מלא באנשים שאכפת להם מהנושא שעד לפני כמה חודשים היה הכי חשוב לי בעולם. אבל היום זה מרגיש לי קצת מגוחך, שאני הייתי בוועדות אחרות בשבועות קודמים על הקמת משלט החטופים ועל צרכי ניצולי מסיבת הנובה, ולא ראיתי כזאת נציגות שם. ואני קצת לא מבינה את זה. זה נושא קל יותר לשבת בו בתור חברי כנסת? זה נושא דחוף יותר? ובדרך כלל הוא דחוף לי, אבל עכשיו אני לא יכולה לראות את זה ככה יותר. הזמן שלהם עוזל זה לא סיסמה. כל שבוע אנחנו מקבלים עוד ועוד בשורות קשות. נגמרות להן התרופות, שם אנשים פצועים, שם אנשים חולים. אני בטוחה שהמצב לא משתפר, זה שאביתר בחור צעיר לא עוזר לו שם. ואולי אפילו מקשה, אנחנו יודעים בדיוק איך הראש שלהם עובד. האנשים במנהרות לא רק מדברים על זה שנגמר האוכל, הם מדברים על זה שנגמר החמצן, לנשום. כל רגע שם קריטי, אין לי על מי לסמוך מלבדכם. אין לי מישהו אחר שיכול להציל את בן דוד שלי מלבד חברי הכנסת ובפרט כמובן חברי הקבינט. אין לי מישהו אחר לסמוך עליו.
כל מה שיש לי להגיד, תודה רבה. תודה רבה. אני לא רוצה לחזור על דברים, אבל כמובן שוב אנחנו מתפללים, מייחלים, ונותנים וניתן כל גיבוי לממשלה ולקבינט בכל החלטה קשה שתהיה, וכל החלטה שתהיה היא תהיה קשה. אנחנו מקווים בעזרת השם שבאמת הבשורות יהיו מהר ובשורות טובות, ואנשים יחזרו שלמים בגופם ובנפשם, ואנחנו נזמין אתכם לוועדה שלנו כשהנושא הכל כך חשוב הזה לא ידיג אתכם יותר, ונהיה בכולנו באווירה אחרת, באמת לבוא ולהשתתף בדברים שהוועדה עושה גם בתחומים האלה. מישהו מחברי הכנסת רוצה להוסיף משהו? אז תודה רבה לכם. אתם מוזמנים להישאר ומוזמנים לעשות איך שאתם מבינים. ומבחינתנו, אני אומר לכם, למרות שזה נראה משהו כזה סיזיפי ושחוזר על עצמו וכולי, אבל זה חשוב. זה חשוב לזכור את זה כל יום, חשוב לזכור את זה כל שעה. אמרתי גם בהזדמנות קודמת שאנחנו, לפחות אני וחלק גדול חלק מחבריי, כל בוקר וכל לילה תפילת שחרית, ואחרי תפילת שחרית יש פרקי תהילים שאנחנו אומרים, ובערב אנחנו זוכרים, אנחנו יודעים כמה הנושא הזה של פדיון שבויים ופיקוח נפש, שזה משולב ביחד, כי זה לא אדם שנמצא פדיון שבויים שהוא נמצא בכלא באיזשהו מקום ויש מצווה לשחרר אותו, כי זה לא רק הכלא, פה זה סכנת נפשות יום יום. אלה הערכים הכי גבוהים ביהדות, הנושאים הללו של פיקוח נפש ושל פדיון שבויים, ואנחנו נמשיך הלאה להתפלל ולקוות בעזרת השם שתבואו לבשר לנו כאן גם בחדר הזה את הבשורות הטובות. אוקיי,